שלום. תפארת ישראל, פרק ח', הפרקים האלה בזין ח'ט, אותו נושא. טעמי מצוות והתבאר לך כי התורה היא צירוף וזיכור נפש האדם. לא ניתנו מצוות אלא לזכך את הבריאות, אבל לא במובן החינוכי להרגיל אותנו למידות טובות, אבל בשביל גם זה חשוב מאוד, אלא לבנות את האדם. האדם הוא לא בנוי, הוא מוכן להיבנות, הוא נוצר כדי להיבנות, אבל הוא לא בנוי. וכמו שאתה קונה ארון להרכבה עצמית, אז הוא לא, זה ערימת קרשים, אבל הקרשים הם מאוד מאוד מדויקים ואפשר לבנות ארון נפלא, אבל צריך להיות בדיוק על פי ההוראות, הוראות הרכבה של האדם. ובמדבר ובמדרש שאל גוי אחד את רבי יוחנן בן זכאי, אילין עובדיה דעתו נבדין, אותם מעשים שאתם עושים נראים כמין כשפים, אתם מביאים פרה ושורפים אותה וקודשים אותה ונוטלים את הפרה, ואחד מכם מתאמה למת, מזים עליו שניים ושלושה טיפים, ואתם אומרים לו, תיהרת. אמר לו, נכנסה בך רוח חזזית מימיך. רוח רעה. איזה הפרעה פסיכולוגית. אמר לו, לא. ראית אדם שנכנסה בו רוח חזזית? אמר לו, אין. אמר לו, מה אתם עושים לרפא את הבן אדם הזה שיש לו הפרעה נפשית, הוא משתגע? אמר לו, מביאים עיקרים, כלומר עשבים, שורשי עשבים, ומעשנים תחתיו. העשן הזה מרגיע. ומרביצים עליו מים, שופרים הבנאי על הבן אדם הזה, והיא בורחת. רוח חזזית, הוא נרגע. אמר לו, ישמעו אוזניך מה שאתה מוציא מפיך. ככה רוח הזה, רוח הטומאה, שיש על המת, דכתיב, וגם את הנביאים, ורוח הטומאה, אוויר מן הארץ, מזים עליו, והוא בורח. פשוט. כמו טיפול רפואי, פסיכולוג. לאחר שיצא, אמרו לו תלמידיו, לזה דחית בקנה. דחית אותו בקש. זה לא מתחיל. כשאני מעשן עשבים, מעשבים עולה איזה ריח. סמים, לא יודע מה, זה נכנס, זה מרגיע אותו. אבל מחטאת, אין רע, אין רוח, אין ריח, אין טעם, אין כלום. זה לא מתחיל.
דחית אותו בקנה. בקש, כמו שאומרים, קנה, קש. לנו, מה אתה אומר? תגיד לנו עכשיו את האמת. אמר להם, חייכם, לא המת מטמא. מת הוא לא טמא, מה אתם רוצים מן המת? למה הוא טמא? מה קרה? הגוף, הוא מת, עצוב מאוד, אבל מה הוא טמא? ולא מים מטהרים, זה מים. אלא אמר הקדוש ברוך הוא, חוקה חקקתי, גזירה גזרתי, כי אתה רשאי לעבור גזירותיי. דכתיב, זאת חוקת התורה, עד כאן. זה נאמר על פרה אדומה, זאת חוקת התורה. מזה לומדים גם דברים אחרים. גזירה אלוקית. עכשיו אפשר להבין, בשני אופנים זה גזירה אלוקית. בלי טעם, ככה שם גזר. זהו. או יש טעם, אבל הטעם זה לא מה שאתה חושב. זה טעם, כמו שאמרנו בהתחלה, שזה מה שמסדר את האדם על פי הסדר האלוקי שלו. וככה השם גזר שאדם ייבנה. הנה רבן רבי יוחנן זכאי השיב לגוי כי מצוות התורה הן תועלת בעצמם. יש תועלת בעצם. זה לא קשור לאלוהים. כמו העשב הזה, אתה מיישן אותו, פועל על המוח. זה פועל. אותו דבר פה, המים האלה, האפר הזה, זה מגרש גרוע חתומה. זה מה שהוא ענה לגוי. כלומר, זה משהו טכני, פרקטי, מדעי, עצמי. בתוך זה יש משהו. על דרך זה שאמר כיפרה אדומה היא מעברת רוח תומה. וכמו שחשבו קצת בני אדם, בני אדם הוא לא מתכוון לחברים מהסניף, הוא מתכוון לגדולי עולם ענקים שהוא חולק עליהם, כי התורה אסרה מחלות אסורות מפני שהם מולידים מזג רע, כלומר מזיקים נפשית פסיכולוגית לבן אדם. מי זה שאמר את זה? זה הרמב״ם במורה נבוכים. זה הרמב״ן בפירושו לתורה. למה אומר הרמב״ן אסור לאכול בעלי חיים כאלה וכאלה כי הם אכזריים? מותר לך לאכול ציפורים שהם לא אכזריים. אבל אם הוא סימני הציפור עם הציפורניים, הוא טורף. אתה אוכל ציפור טורף, זה מוליד בך טבע טורף. כבש, עז, פרה, הם עדינים. אם אתה תאכל אריה ישועל, אתה תהיה בעצמך אריה ישועל. כך אומר הרמב"ן. הרמב"ם לפעמים אומר, חלב זה לא בריא, זה לא בריא לגוף. כלומר, זה דבר נעוץ בתוך הדבר הזה עצמו. הוא אומר, הם לא צודקים. רגע, רגע. ורמב״ם, ורמב״ן, לא חשוב על כל מה שכתוב פה במערב? לא. הרמב״ם ורמב״ן מדברים לפי השומע. גם רבי יוחנן בן זכאי דיבר לפי השומע. אז מה אתה רוצה מהרמב״ם? הרמב״ם מדבר עם אדם עם ראש אריסטוטלי, הוא מדבר אליו בצורה אריסטוטלית. צריך לדבר כל אחד בשפה שלו. זה לא אומר
שזה סוף דבר ואחרי דבר. כמו שאומר רבינו אברהם בן הרמב״ם, וכי לאבא מרי ז"ל יש רק טעם אחד? לכן זה לא קושייה על הרמב״ם. עובדה שהרמב״ם במורה נבוכים מסביר ככה, ומשנה תורה מסביר אחרת. מורה נבוכים אומר שקורבנות זה להרחיק מעבודה זרה, ובמשנה תורה הוא אומר הקורבנות זה מהדברים הכי גדולים שבעולם, העולם עומד על הקורבנות, מביא דברי חז"ל. אז זה לא להרחיק מעבודה זרה, העולם עומד על זה. אז זה סתירה ברמב״ם. זה לא סתירה ברמב״ם. תלוי אל מי הוא מדבר. יהושע בן נון, איש אשר רוח בו, יודע להתהלך עם רוחו של כל אחד ואחד. אומר הרמב״ם בהקדמה למשנה, בהקדמה לפרק חלק, ילד קטן, בוא תלמד תורה, תקבל סוכריה. גדל, מה תיתן לו סוכריות? מכיתה ו', ח', תלמד, אתן לך בגדים יפים. גדל, אתן לך כסף. גדל, אתן לך כבוד. כל אחד צריך לדבר על מה שהוא מבין. ונתתי מטר חצרים מתואר ומלקוש. בשביל זה עובדים את השם, בשביל מטר חצרים מתואר ומלקוש, אומר הרמב״ם, על זה הוא מדבר שם. וסבתא דגן איך, בשביל זה אני עובד את השם, בשביל הדגן? אני לא נגד דגן, אבל לא בעד דגן, אבל לא בשביל זה עובדים את השם. אבל יש בן אדם, זה מה שמדבר אליו. אתה רוצה דגן? כן, תעבוד את השם. טוב, בשביל דגן אני מוכן לעבוד את השם. לכן, אי אפשר לקרוא קושיות על הרמב״ם והרמב״ן. תלוי אל מי הם דיברו. אבל אומר המהר"ל, זה לא נכון. התורה אסרה מחלות אסורות מפני שהם מולידים מזג רע. פרנתותם בדם וחלב. זה גם, זה הרמב״ם במורה נבוכים. שהחלב, זה מזיק לעיכול. וגם הדם. זה לא בריא. אומר הרמב״ם. אני לא יודע אם זה כן נכון, לא נכון, רופאה חדשה, רופאה ישנה, זה לא הנושא שלנו. חי לוודאי יוצא. הרופאה המודרנית אומרת שאדם אוכל יותר מדי שומן, זה מאוד מזיק. סוכר, מלח, שומן. אפשר לאכול טיפה, אבל לא טונו, לא יודע שאוכל לבחן. בסדר. אז זה נכון, דם, אני לא יודע מה. לא יודע מה אומרים הרופאים, אם דם זה בריא, זה לא בריא. לרפואה ישנה, כמו שכולם הם מולידים מזג רע. כלומר, טבע בריאותי מקולקל. וכל הדברים האלו אין בהם ממש לעניין איסור שלהם. זה לא, זה כל הסיבה. הוא לא אמר שאין בזה ממש. אם אני אגיד לך אל תאכל חלב כי זה לא בריא, בסדר, ודאי, זה אמירה בסדר. אבל לא לומר שזה טעם המצווה. אם כן, דברים ברורים. המצוות זה לא בגלל איזה תועלת בריאותית, פסיכולוגית, נפשית וכולו. אלא כי השם גזר. למה השם גזר? הוא לא דן בזה. השם גזר. זה גם מה שנקרא, כידוע, הדילמה של אתיפורון. אמר סוקרטס לתלמידו אתיפורון, האם האדם הזה חסיד כי הוא עושה רצון האל, או הוא כרצון האל? הוא חסיד. חסיד זה מי שעושה רצון האל. הפוך. אדם שהוא חסיד, זה רצון האל. מה אתה אומר? שאדם, מה זה אדם? למה הוא כרצון האל? כי הוא חסיד. אז אתה מכופף את האל לאמות מידה מוסריות.
אתה מחליט מה טוב, הקדוש ברוך הוא אוהב אותו. אם אתה אומר, הוא חסיד כי עושה רצון האל, ואם האל יגיד להרוג, זה שרירותי. דנים בזה אלפי שנים, 2000 שנה. תשובה, בוודאי. זה לא רצון האל כי הוא חסיד. הוא חסיד כי זה רצון האל. ואם האל היה אומר להרוג, הייתי הורג. סוגריים, הוא אומר להרוג. במלחמה צריך להרוג. כן? יש גם בתורה כמה מיתות בדין. למה? זה לא הנושא למה. עובדה, הוא אמר להרוג. לכן, אותו דבר כאן. אתה אומר, השם ציווה לא לעשות את זה, כי זה לא בריא לגוף, לא בריא לנפש. אז אתה מכופף את הקדוש ברוך הוא לנתונים מסוימים. אתה שולל ממנו את החופש. ובפרק אמר להם הממונה, ונטמאתם בם. תנא, רבי ישמעאל, עבירה מטמטם, או מטמטמת, לא משנה. עבירה מטמטמת. אמרה לא, כל כך מקפיד, זכר נקבה, לא עושה. על עבירה מטמטמת ליבו של אדם, שנאמר, אל תטמאו בהם ונטמאתם בם. אל תקרא ונטמאתם, אלא ונטמאתם בם. אתה עושה עבירה, אתה נעשה מטומטם. לא רק טמא, אלא מטומטם. נו, אז אתה רואה? מה אני רואה? הרי לא אמרו כי רק, לא אמרו רק עבירה מטמטם ליבו של אדם. ואמר כי הטמטום הזה מצד עבירה. כלומר, זה לא שהחזיר מטמטם כי יש בו חזירות, אלא כי זה עבירה. וזה לא שה... לא יודע מה, החלב מטמטם כי הוא לא יודע מה. לא, כי זה עבירה, עבירה מטמטם. בגלל שזה נגד הסדר האלוקי של ריבונו שלו. העבירה מטמטם. אדם, יש לו 10 חתירות. 9 כשר, 1 חזיר. דומות לגמרי. קטנות. חצי יש למה שנקרא חתיכה ראויה להתקבל. ההלכה שמותר לאכול. הולכים אחרי הרוב. אז אם הוא אכל חזיר. מותר? מותר. אבל זה מטמטם. זה לא מטמטם. אבל זה חזיר. אבל זה לא עבירה. כי הלכה שמותר. אז זה לא מטמטם. של הבית. יש 10 חתיכות. אני אוכל חתיכה אחת. אתה אח. אתה, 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 אתה. חתיכה האחרונה. אמרנו את הכל. אז אחד נעשה מטומטם. לא! כי זה מותר על גילך. מקרה ג' חתיכה. מותר לי לאכול חתיכה. כן, רוב. זה לא מטמטם. שנייה, שלישית, רביעית, תשיעית, אבל יש 2. לא, 10. עשירית! כן? רוב הסיכויים שזה היה במאה שכבר אחת. אכלתי כל 10 החתיכות. מותר לי. וזה לא מטמטם, כי זה לא עבירה. יותר. אני לוקח כל 10 החתיכות, זה לא מטמטם. כי לא יכול להיות שכל חתיכה לחוד היא מותרת, ובבת אחת זה לא מותר. זה לא מטמטם, כי זה לא עבירה. זה לא משהו בחזיר הזה. יש חזיר כשר, יש חזיר לא כשר. איך זה? בטל ברוב וכן הלאה, כן. אבל שמעתי שדווקא ההבדל בין אוכל לאסורים אחרים, שזה אוכל שאתה
נכון, כי זה עבירה. מי שעושה עבירה ולא יודע שזה עבירה, זה עבירה. איפה הוא נמד? כתב פה יודע, לא יודע. אם זה היה תלוי ביודע, לא יודע, נופל כל הטיעון של המהר"ל. אז עניין של חינוך. אם אני יודע שאני עושה עבירה, אני לא יודע, איזה מחנך. לא! הוא לא אמר אף פעם יודע, לא יודע. אם אתה עושה עבירה, יודע, מזיד. לא יודע, אתה שוגג, זה פחות חמור. אבל זה עדיין מטמטם. עובדה, מי שעשה עבירה בשוגג, צריך להביא קורבן, אוקיי? הרכבת אהרון לא נכון, לא בכוונה, אבל לא נכון, מה, מה נעשה? אהרון, לא התכוונתי, סלח לי, מה, מה אתה רוצה מאהרון? הרכבת בימין שמאל, שמאל ימין, מה, מה אתה רוצה? אז בוודאי אתה צודק שעבירה בשוגג זה עבירה. ואמר, כי הטמטום הזה מצד עבירה. בספר מוסר אביך. האם מי שעובר על איסור דרבנן זה מטמטם? הוא לא חיכה שש שעות בין בשר לחלב. האם זה מטמטם או לא מטמטם? כן, זה מטמטם. כי זה עבירה. זה מטמטם פחות. ודאי, כי עבירה מדרבנן זה פחות מעבירה מדורייתא. מוסר אביך, א', ד'. עבירה מטמטמת ליבו של אדם מצד שהיא עבירה. מקור, עיין תפארת ישראל מהר"ל, פרק ח'. הרב ציודה כנראה למד מהר"ל. אם כן אין חילוק בין אכילת איסור או דברים בטלים. כן, יכול לומר, אכילה, לא, נכנס, מטמטם. אבל דברים בטלים, או ביטול תורה. נחשב ככה, חולם. זה לא ממשי. אבל זה עבירה. מלבד מה שהיא עבירה, עשה נגד רצון השם, היא מטמטמת את הלב. וכשילך ברגלו באפלה, לא ירגיש טמטום הלב. רק כשיתחיל לעבוד וללמוד, כמו הרעב, כמה ימים, שעל ידי ריח המאכל מתחזק אצלו רעבון, וכו' וכו'. כי טמטום הלב מתגדל בכל פעם. טוב, זה כבר נושא אחר. סייגות התורה. עכשיו, עבירה מטמטמת, זה המהר"ל. עכשיו, סייגות התורה מדרבנן. עניין סייגות התורה אינו מצד עצם אבל עבירה. אני אעשה מדרבנן, אני אחליק. רק שכמו שעבירה רעה בעניינה, כמו כן, כל העניינים שמקושרים בה, בקשר אלה ועלול, רעים בעניינם, וכדאי לפרוש מהם מאוד. זה רע. זה לא רע. אסור למכור תפוזים טובים למטה רקובים. גזל. אני לא גוזל, אני גוזל, אני... זה לא רוצה, תקנה, כן, תקנה. גזל מדרבנן. זה לא כמו גזלן עם רובה, אבל זה רע. אז זה מטמטם. זה לא. אסור לך למכור תפוזים לא טובים, תחת הטובים, שמה בסוף תלך עם אקדח ותשדוד אנשים. זה בעצמו. עצמותו רע. פחות. אז זה גם מטמטם. עבירה מטמטמת מבני הדבר. הוא מביא עוד מקור, שלש. לכן חזן אמרו, לא אמרו, מאכלות אסורות מטמטמות, אלא עבירה מטמטמת. יכול להיות שמאכלות אסורות יותר מטמטמות. זה כבר דיון אחר. ברור שיש מדרגות באיסורים ומדרגות בטמטומים. זה ודאי. נחזור למהר"ל. ואמר כי הטמטום הוא מצד העבירה. כי מפני שעבר המצווה
אשר ראוי לאדם מצד אשר נפשו נפש אלוקית, כמו שאמרנו. יש לו נפש אלוקית, ולכן מתאים לו לקיים מצוות, ולא לעשות עבירות. אם לא, הוא עושה דבר שלא תואם את הסדר האלוקי של הווייתו. למה המהר"ל מדגיש, זה כבר בסוף ייכנס לנו לראש? כי בדורו התחילו להרער כל הדברים האלה. אצל הגויים ודאי. אצל הגויים, אז בסוף זה ייכנס אצל היהודים. מה שנקרא הרלטיביזם המוסרי. זה מוסרי, זה לא מוסרי, זה מותר, זה אסור. תלוי בזמן, תלוי בחברה, תלוי במציאות, תלוי מלא מלא טיעונים ששומעים מהבוקר עד הערב. לא צריך את המצוות האלה, זה לא שייך, זה לא רלוונטי, פעם הייתה מציאות אחרת, עכשיו המציאות השתנתה, בלה בלה בלה, מכירים, שומעים, כל הדברת הזאת מהבוקר עד הערב. אמר הלכה מרחוק, או שהוא ראה ברוח הקודש, או שהוא שמע מה ש... ניצני ניצנים של זה, או שמה אצל הגויים, הוא ידע שזה יבוא. אז הכין רפואה. איך קוראים לזה? מחסן חירום, נכון? מחסן חירום למלחמה. המחסן סגור, סגור, סגור. מלחמה, פותחים, יש כל הציוד מוכן. אז יש מחסני חירום. לפעמים לא נעים, המחסן חירום לא תקין. נבוכים בצהל, טוב. וכך עבירה מטמטן ליבו של אדם, אבל אין זה מצד הטבע של השרצים. זה לא שהשרץ מטמטן. שרץ הוא לא אוכל, מה אתה רוצה ממנו? אלא, כמו שאמרנו, נפשו נפש אלוקית. נפש אלוקית צריכה לעשות פעולות תואמות את הסדר של נפש אלוקית, ולא הפוך. אחרי זה הוא הורס את הנפש האלוקית. מה זה נפש אלוקית? אני לא יודע. ולכן הרבה מצוות, עבירות, אני לא מבין למה, מה הבעיה ציצית, מה הבעיה לזה שקשרות. ואם כי האמת הוא שכל הדברים האסורים מולידים איזה גרע, אני מודה. אני לא חולק על הרמב״ם ועל הרמב״ן. יש להם הוכחות רפואיות. אמרנו קודם, רפואה ישנה, רפואה חדשה, זה לא הנושא שלנו. יכול להיות שזה מוליד טבע רע. לא אמרתי שלא. אבל זה לא טעם האיסור. אם אתה לא תבגוד באשתך, תהיה מאושר. זה נכון, זה נכון. אבל זאת לא הסיבה שאסור לבגוד. כי גם אם לא תבגוד ותהיה עצוב, אסור לבגוד. וגם אם תבגוד ותהיה מאושר, אסור לבגוד. אבל זה נכון. זה נכון שאנשים דתיים יותר מאושרים מאנשים לא דתיים. הרבה מחקרים. מדד האושר. איך מודדים אושר? לא שוברים את הראש. אתה מאושר? כן, לא, כן, לא, כן, לא. כמה אתה מאושר? אבל בגלל זה צריך להיות דתיים? זה נכון שמגורשי גוש כתיב, שהרסו להם את החיים באכזריות, הדתיים, יחזיקו מעמד הרבה יותר טוב מהחילונים. אז אתה רואה שצריך להיות דתי. לא, לא בגלל זה צריך להיות דתי. אבל זה נכון. זה נכון שאדם דתי הוא יותר יציב, יותר חזק, אבל זה לא הסיבה שצריך להיות דתי. זה נכון שזה מחזק את החברתיות. הנה פורים יחד, איזה פסח יחד, בית הכנסת יחד. זה נקרא בארצות הברית social orthodox. דתיות חברתית. חציים אתאיסטים. אבל הם עושים
סעודת פורים, ליל הסדר, כי זה מגבש את הקהילה. אבל הם אתאיסטים. אז מה? זה מגבש. Social Orthodox. ראיתי מאמר שכתב אלוף שטרן לשעבר. הוא אומר שלי חבר, הוא אתאיסט. אבל הוא מקיים מצוות, חלק. הוא אמר לי, אתה יודע למה? אני דתי לתיאבון. כמו שיש מומר לתיאבון, הוא דתי לתיאבון. המצוות האלה נחמדות. אז מה? אז בגלל שאני אתאיסט, אסור לי? הוא דתי לתיאבון. יכול להיות בהחלט שיש מצוות מאוד נחמדות, אבל בגלל זה אני עושה. יכול להיות שמישהו אוכל כשר הוא יותר בריא ומישהו לא אוכל כשר, אבל לא, זאת לא הסיבה, זה תוצאה נלווית. זה לא הגיוני שהקדוש ברוך הוא יגיד לנו מה לאכול ובסוף זה הורס את הגוף. זה לא משהו פה, לא הגיוני. זה לא הגיוני שהוא ייתן לנו מצוות בניש לאשתו וזה ירוס את הזוגיות. זה לא יכול להיות. אבל זאת לא הסיבה, זה תוצאה. אז הוא אומר נכון, הוא מודה. כי מה שאסרה התורה אותם, בזה נראה כי הם דברים יש בהם שינוי. מה שהתורה אמרה זה אסור, זה אסור, כי זה שונה מן הסדר האלוקי של האדם. זה סותר את הסדר האלוקי של האדם. יש בזה שינוי. אז הם יוצאים מכלל המאכלים שהם טהורים, ולכן הם לא טהורים. בגלל שהם שינוי מן הסדר האלוקי של האדם. ובשביל השינוי שבהם, עם אשריהם, טבע זר משונה גם כן. זה לא נורמלי, היינו אומרים בעברית. התורה זה הנורמליות של האדם. אתה לא מקיים תורה, אתה לא נורמלי. אתה לא נורמלי, אז זה גורם לך צרות אחרות. שאתה לא נורמלי. אתה נורמלי. מפלגת נועם, להיות עם נורמלי. זה לא נורמלי. למה אסור להתחתן איש עם איש? כי זה לא נורמלי? לא. כי זה מזיק, כי זה הורס? לא. כי זה לא נורמלי על פי הסדר הפנימי של האדם. אבל באמת זה גורם נזקים. אנשים שחיים עם רצויות הפוכות, הם מתאבדים פי כמה מאחרים. הם מסכנים פי כמה. לא, הם מתאבדים בגלל שנוספים. לא נכון, גם בסן פרנסיסקו, שזה חופשי, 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 מתאבדים יותר. אתה רואה? אל תעשה דברים כאלה, זה גורם להתאבד. זאת לא הסיבה. הסיבה שזה לא נורמלי על פי הסדר האלוקי של האדם. אבל אם אתה עושה דברים לא נורמליים, יכול להיות תוצאות. משל, מה הדבר דומה? אדם הוא עושה מצווה, ברוך אתה, ברכה. יש לו ברכה. מה זה ברכה? חיים טובים, חיים ארוכים. אבל זאת לא הסיבה שאני עושה את המצווה. זה תוצאה. ברכה. בכל מצווה יש שלושה חלקים. ייחוד, ברכה, קדושה. מה זה ברכה? חיים ארוכים, חיים טובים. מה זה קדושה? קדושה, רוממות, פנימית, דבקות. ומה זה ייחוד? ייחוד השם, השם לעשות רצון השם. הכי גבוה זה ייחוד. שני, קדושה. שלישי, ברכה. ייחוד, ברכה, קדושה, מעבר יבוק. הכי גבוה, הכי נמוך. כן? קדושה, הכוונה, אני נעשה אדם קדוש. אני נעשה קדוש. זה טוב להיות קדוש. אבל ייחוד זה לעשות רצון השם. זה לדבק בשם.
אם אתה דבק בשם, כתוצאה מזה תהיה קדוש. אבל אם אני דבק בשם, כדי להיות קדוש, זה לא לשמה. זה גם טוב, הלוואי, נזכה. אבל זה לא לשמה. אשר קידשנו מצוותיו, וציוונו, ברוך אתה השם, אתה השם, אתה השם. נפגש עם אתה השם. אומר המהר"ל, ובשביל השינוי שבאים, אם אשר הם טבע זר, משונה גם כן. וכמו שכתבנו זה גם כן, למעלה. חייל, אם תירדם בשמירה, תיכנס לבית הסוהר. עוד, אז אני לא ירדם בשמירה. זה לא הסיבה שאסור לירדם בשמירה. אבל זה נכון, אם הוא ירדם בשמירה, אני אלך לבית הסוהר, וזה ודאי, ודאי. כי אתה לא ממלא תפקידך. אבל זאת לא הסיבה. יכול להיות חייל, שזה מה שפועל עליו. טוב, בסדר, נדבר כל אחד, לפי עניינו. ובשביל השינוי שבהם, אם אשר הם טבע זר, משונה גם כן, כמו שכתבנו גם כן, למעלה, לא יודע איפה. כלומר, אבל אין זה טעם באיסור ויתר. מה אין זה? הנזק הבריאותי. שאם כן, הייתה התורה ספר רפואות, או ספר הטבע. אנחנו לא נגד ספר רפואות. אנחנו נגד ספר הטבע, ספר מדע, אבל זה לא התורה. אבל זה נכון. מה שהוא חורבן של הסדר האלוקי של אדם, הוא גם חורבן טבעי, הוא גם חורבן רפואי. גם. זה תוצאה. אבל זאת לא הסיבה. זה התוצאה, הפוך. לא בגלל שזה מזיק לגוף השם עשה, אלא בגלל שהשם עשה, זה גם מסיק לגוף. לא בגלל שתלך לבית סוהר, אתה צריך להיות לא ירדם בשמירה, אלא בגלל שנרדמת בשמירה, אתה תלך לבית הסוהר. וכאשר השיב רבי יוחנן בן זכאי לגוי, כי מצוות פרה אדומה על דרך זה, והיא כמו פעולות הטבע, בחינה טבעית, זה... מריח, איזה עשב, איזה סמים, איזה מרפא אותו פסיכולוגית, או סגולה מן הסגולות, איזה משהו, איזה פטנט, איזה טריק. אמרו לו, תלמידיו, לזה דחית בקנה, דחיתו בקנה. אנחנו יודעים שזה לא נכון. למדנו מספיק שנים אצלך בישיבה. לומר לו, כי מצוות התורה על דרך זה, אלא בשבילו, זה מה שיבין. אגב, זה גם הסברה החרדית, רחבה מאוד. אם תשמור על טהרת המשפחה, לא תקבל סרטן הרחם וסרטן הנרתיק וסרטן העורלה וסרטן וסרטן וסרטן. יכול להיות שזה נכון, אבל זאת לא הסיבה. ואם תהיה צנוע, תהיה מאושר בבית. כנראה, זה נכון, אבל זאת לא הסיבה. אבל ככה החרדים מסבירים. אולי הם צודקים, כי זה השפה שאנשים מבינים. לא מבינים שפה אחרת. יכול להיות. או יכול להיות שלא. שיש אנשים שזה מרחיק, הסברה הזאת. הרב סולובייצ'יק התנהג בכל תוקף. בסוג הסברה כזה. אומר אף על פי שניגר באמריקה, שהיא חברה תועלתנית, נהנתנית וכו' וכו', אני לא סובל את ההסברים האלה. שמצוות התורה, זה עושה לך שלווה בבית, מנוחה, שינה שלווה ועיכול נוח. במאמר, אהבת התורה וגאולת נפש הדור. זה צודק, זה נגד הרפורמים. הרפורמים, חלק לקחו, חלק לא לקחו. איזה חלק לקחו? שזה נוח, נעים. בוא לטמפל בו.
בטמפל יושבים, שרים, מאוד נעים. העולם החיצוני הוא חילוני, רצים פה וזה. בוא לטמפל, peace of mind, שלוות נפש. העולם החיצוני, רצים פה, tremendous, peace of mind. מרצית הרבנים הרפורמים, אתאיסטים. אבל הם באים לתפילה. למה? חוויית peace of mind, שלוות נפש. יושבים, שרים, כמובן יושב על יד אשתו, יותר שלוות נפש. לא נשבת על יד אחד עם זקן. אז על יד אשתו, וזה נעים, peace of mind. מקום יפה, שירים יפים, חוויה נחמדה. אפשר גם ללבוש תלית נשים, אם זה מוסיף peace of mind. אפשר גם תפילין נשים, אפשר גם כיפה נשים, כיפה סרוגה, זה מה שזה, ברור, זה peace of mind. לא נכון, זה בספר שלו, איש ההלכה, הוא מדבר על זה בהתחלה. כל השטויות של אמריקה לפני 50 שנה, מגיע לפה. לכן אני עצלן, במקום לחשוב מה לומר, לוקח מה שאמר הרב סולובייצ'יק, אומר, אומרים, יצירתי, לא, זה נקר. יכול להיות שהתפילה זה נותן לאדם peace of mind. אבל זאת לא הסיבה שמתפללים. זה עבודת השם, לא עובדו בכל אופן. אז יש שלא מבינים את זה. תפילה, שרים כל התפילה. טוב, יש אנשים, אם לא תשיר כל התפילה, לא יבוא. זה משהו אחר, זה לקרב רחוקים. אבל אי אפשר לשיר כל התפילה. מה זה פה? לא, זה כבר לא מספיק. מנגנים. מנגנים הלל. מנגנים קבלת שבת, כי זה לפני שבת. חבר'ה, זה תפילה? או זה חוג, תזמורת, חוג מקלה? לא, העיקר שיהיה נעים. Peace of mind. אבל אנו, התלמידים, של רבי יוחנן הזכאי, שאנו יודעים כי אין מצוות התורה על דרך זה. אם כן, מה אתה אומר לנו? ושיב, חייכם, אין המת מתמת. מה אתה רוצה למת? הוא מתמת, הוא מסריח. הוא מסריח אחרי זמן מה, עכשיו הוא לא מסריח כלום. מה אתה רוצה ממנו? הוא נהרג, חייל, על קידוש השם, מה הוא טמא? בין המים מתארים, זה מים. פירוש אין בטבע. זה לא עניין מדעי, טבעי, רפואי, פסיכולוגי, נפשי, סגולתי. אין בטבע שיהיה המת מטמא או שיהיה המים מתארים. שאין כאן דבר טבעי במצווה הזאת. טבעי במובן טבעי ביולוגי, טבעי מדעי. רק זה רק גזרתי. ואי אתה רשאי לעבור עליה. עכשיו, זה רק גזרתי, אפשר להבין, אמרתי בהתחלה, בשני אופנים. שרירותי! או אפשר להבין, חוכמה וסדר אלוקי. ודאי חוכמה וסדר אלוקי. אבל זה נראה, זה הפסקה הבאה. השיעור הזה היה חינם, השיעור הבא 100 שקל. ככה עושים קידום מפירות. רבי חסד. Thank you.